בלילת קסם אחת, קערה אחת ו27 מיני עוגות ב6 טעמים שונים. אתם לא תאמינו כמה קל לסגור את כל משלוחי המנות בקערה אחת. זו בלילת הקסם שממנה ניתן להכין אינספור גרסאות, וכל אחת מהן מרגישה שונה לגמרי. צילמתי לכם את הפרק הזה במיוחד לכבוד פורים כדי להקל עליכם בהכנת משלוחי המנות, אבל אפשר להכין את העוגות האלה לכל אירוע או סתם כדי להתפנק. בואו אלמד אתכם. תחילה נכין את התוספות, כי לבלילה אנחנו לא נותנים להמתין. לעוגות הגזר נגרד דק גזר אחד. נמשיך לעוגות התפוחים, עבורן נגרד תפוח עץ אחד מקולף, תפוח עץ סמית, אנחנו מגרדים בצורה גסה סביב הליבה, זה פשוט קל יותר. נחלק את התוספות לקערות ונוסיף לכל קערה כפית קינמון. נוסיף כף גרדת תפוז. נשמור בצד עוד כף של גרדת תפוז שתשמש לעוגת התפוזים. נערבב קלות את התערובות וזה הזמן להוסיף את שאר התוספות. 2 כפות של צימוקים, ניתן קטנים או גדולים לטעמכם, ו2 כפות של אגוזי מלך קצוצים לכל תערובת. נערבב היטב ונמשיך הלאה. נעבור לתערובת האגוזים והקוקוס. נערבב חצי כוס אגוזי מלך קצוצים עם 2.5 כפות של קוקוס. זה ישמש אותנו למאפינס. לתוספת של עוגות השיש נערבב 2 כפות קקאו עם 2 כפות מים רותחים. לתערובת הזאת בהמשך תתווסף חלק מהבלילה, אבל כרגע אנחנו מכינים רק עד השלב הזה. לתוספת של עוגות התפוזים נוסיף לכף גרדת התפוז ששמרנו 1/4 כוס מיץ תפוזים טרי ונערבב. זה הזמן להכין את בלילת העוגות. נכניס לקערה גדולה 8 ביצים בגודל לארג', כף תמצית וניל, 2 כוסות של שמן, אני השתמשתי בקנולה, אבל ניתן להשתמש בכל שמן שטעמו ניטרלי. נוסיף 2 כוסות של סוכר, ונתחיל לערבב. הכמויות נראות גדולות, אבל אל תשכחו שמדובר בכמות גדולה של עוגות. נערבב היטב עד לאיחוד. כעת נוסיף את היבשים, 3.5 כוסות של קמח מנופה, 2 כפות אבקת אפייה וכפית סודה לשתייה. נערבב עד שכל הרכיבים מתאחדים. זה הזמן להוסיף כוס מים רותחים ולערבב במהירות כדי שהחום לא יבשל את הביצים. כאשר הבלילה מוכנה, אנחנו עוברים להכנות אחרונות. לתערובת הקקאו שהכנו נוסיף חצי כוס מהבלילה המוכנה ונערבב היטב. חשוב לבדוק שאין לנו גושים בבלילה עצמה, זה מאוד מאוד חשוב. זה הזמן להתחיל למזוג את הבלילה לתבניות המאפינס עד לקצת מעל 3/4 מהגובה. את תבניות המיני מאלומיניום חובה לשמן ואז למלא ל2/3 מהגובה. נתחיל להוסיף את התוספות, 2 כפיות לכל מאפינס אגוזים וקוקוס, 5 יחידות מיני גזר, 5 יחידות תפוח עץ, 5 יחידות של שיש ו4 יחידות של תפוזים. אליהן נוסיף בערך כף מהתערובת. למאפינס שוקולד צ'יפס נוסיף כף פצפוצים לכל יחידה, וזהו, הכל כאן כבר כמעט מוכן. כל מה שנותר כרגע זה לערבב. אני משתמשת בעזרת שיפוד, אבל אפשר בהחלט בעזרת כפית. המטרה היא להטמיע את כל התוספות בתוך הבלילה. בשיש אנחנו נשתמש בשיפוד רק כדי ליצור מראה שיש, אז לא לערבב יתר על המידה. אל תשכחו לערבב גם את התפוזים וגם את הפצפוצים, ונוסיף עוד כפית פצפוצים מעל המאפינס כחייבים. תראו איזה מדהים זה נראה, והכי חשוב, זה לא קשה להכנה. נכניס לתנור שחומם מראש ל-170 מעלות טורבו ל-25 עד 30 דקות. אני מכניסה את 2 התבניות יחד ומחליפה מיקום ביניהם לאחר 15 דקות לאפייה אחידה. בזמן שהעוגות נאפות ננצל את הזמן ונכין את הגלייז. נשתמש ב-150 גרם אבקת סוכר ו3 כפות מיץ תפוזים. נערבב היטב בכדי לבדוק שאין לנו גושים והתערובת אחידה. זה הזמן לחלק את התערובת לחצי. כך ניצור 2 גלייזים שונים מתערובת אחת. לחצי אחד נוסיף חצי כפית קינמון ונערבב היטב. שימו לב איזה צבע משגע זה מקבל. אחרי שהעוגות יתקררו לחלוטין נתחיל לאתר. לתפוזים נזלף גלייז לבן ונוסיף מעל הגלייז מעט גרידת תפוז. זה מקפיץ את המראה וגם את הטעם. לגזר נוסיף גלייז קינמון שתי וערב. לאגוזים שוקולד מומס בערך 50 גרם ונאתר במעט קוקוס. ואת התפוחים נפדר במעט אבקת סוכר. אתם פשוט לא מבינים איזה עוגות מטריפות יוצאות מהבלילה הזו. אף אחד לא יאמין שכל השפע הזה הגיע מקערה אחת בלבד. הן יוצאות רכות, עסיסיות ועם ריח שמשגע את כל הבית. ניתן להכין בתבניות שאני הכנתי או תבניות מאפינס רגילות, זה יוצא מושלם. זה הפתרון המושלם למשלוחי מנות מרשימים במינימום מאמץ, אבל האמת הן כל כך טעימות שתכינו אותן כל השנה. אז קחו את המתכון, רוצו להכין וספרו לי איזה הכי אהבתם. אני מאחלת לכם חג פורים שמח ומתוק במיוחד, מקווה שהעוגות האלה ימלאו את משלוחי המנות שלכם בהרבה אהבה ושמחה, ויחסכו לכם זמן יקר במטבח, שנזכה תמיד לחגוג ולחלוק את המתוק אחד עם השני.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. חג שמח ומבדח חברים.